תודה רבה, אדוני יושב בראש. אדוני השר, חבריי חברי הכנסת, האמת היא ששעה נאום זה פשוט זמן קצר מדי לסכם את העבודה על החקיקה הממשלתית, לצערי הרעה מאוד הזאת, אבל הכנתי ככה סיכום של הדברים כדי לתאר לכם את השתלשלות העניינים, מה קרה בשבעת החודשים האחרונים ומה קרה לפניהם. ואני אנסה לזכור את הדברים בצורה ברורה ונהירה, ואני, למרות שאולם המליאה די ריק, אני כאן ממליצה למי שכן נמצא כאן, במיוחד לשר התורן, להקשיב וללמוד איך הגיעה חקיקה ממשלתית לידי קריאה שנייה ושלישית, לצערי. לפני הכל, אני רוצה רגע לפנות לצוות שלי, שהם פה, שלום לכם, לא כולם, גיא חסר, תכף בטח הוא יצטרף. אני רוצה להגיד לאנשים בבית, אתם לא כל כך יודעים, אבל לכל חבר כנסת יש צוות יועצים. הצוות שלי הם קודם כל כמו המשפחה שלי, כמו הילדים שלי, ואלה אנשים שעובדים מאוד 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 קשה, מסביב לשעון, בתנאים לא פשוטים. יש להם בוסית די קשוחה ודי פדנטית ונודניקית, שמקפידה איתם על כל דבר קטן ומעסיקה אותם מאוד והרבה מאוד שעות ובלילות, והם די מותשים, אבל אני בטוחה מסופקים, ואני רוצה להודות לכם מכאן, למאיה שלי ולמרים ולגיא, על עבודה מאוד מאוד מאומצת, במיוחד על החקיקה הזאת בשבעת החודשים האחרונים, באמת מסביב לשעון. אין כמוכם, ונא לא לפתוח עיניים על הצוות שלי, כולם חם סטפו שום, אבל בלעדיכם לא הייתי יכולה לעשות את זה, ואתם חלק מהותי וגדול בדבר הזה, והלוואי על כולם יועצים כמוכם, ושנהיה בבשורות יותר משמחות בפעם הבאה שאני מודה לכם. ממליץ לכם לשבת עם הצוות שלי אחר כך. בסדר גמור. אז ככה, תראו, מונחת בפנינו הצעת חוק ממשלתית, השר קרי אוהב לקרוא לה רפורמה, אני קוראת לה הפיכה של ממש, הפיכה תקשורתית, חוק, הפיכה משטרית של ממש. עכשיו לא כסיסמה, אני לא אומרת את זה כאיזושהי סיסמה, אני אומרת את זה כי אני מאוד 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 בקיאה בחוק הזה, כי עבדתי עליו חודשים רבים מאוד, ואני מכירה כל פסיק וכל פיפס וכל דבר קטן שכתוב בחוק הזה, ואפילו אתה, אדוני היושב בראש, יצא לך להתלוות לישיבות הוועדה, אפילו בדיוני נימוקי הסתייגויות. אין ספק שהשקעת לילות כימים בוועדה הזו. זה נכון, ואנחנו מגיעים לרגע הזה אחרי, אני לא יודעת להגיד בדיוק, צריך לבדוק את זה, אבל אנחנו מעריכים סביב 500 שעות ועדה, שהייתי בכולם. לא הפסדתי אף דיון חוץ מאחד בלבד, ובאמת הקפדתי לשבת שם כל דקה ודקה, היו לנו ימי דיונים ארוכים מאוד, גם של 15 שעות, גם בפגרה, גם תחת איום הטילים האיראני, בהרבה מאוד נסיבות, וישבתי שם והתעקשתי שם, ואני מרגישה שבתוך כמעט 4 שנים שאני נמצאת בבית הזה, מלבד המאבק להשבת החטופים, שהוא כמובן אי אפשר להשוות אותו לשום דבר אחר בחיים, זה מאבק הדגל שלי בכנסת ישראל, השקעתי בו את כל כולי, את המשאבים שלי, את הלשכה שלי, ביחד עם הרבה מאוד אנשים חכמים וטובים, כדי להילחם בחקיקה הזאת. ועכשיו בנאום הזה אני אסביר לכם למה. יש הרבה סיבות. ברפורמה הזאת הבטיחו לנו רפורמה מתקדמת, שוק חופשי, הפחתת רגולציה, פתיחה למגוון, הוזלה לצרכן, הרבה מאוד סיסמאות יפות. אני זוכרת את היום שהשר קרי עשה את מסיבת העיתונאים, שבו הוא הכריז שהכוח עובר לצרכן, היו פוסטרים מאחורה, היו בערך 3-4 אנשים באולם, אבל לא משנה, נשים את זה בצד, היו פוסטרים וכרזות של הכוח עובר לצרכן, ואני ידעתי כבר אז שהכוח עובר לממשלה, הכוח לא עובר לצרכן. ואתם יודעים, עוד לפני שהתחלנו את החקיקה הממשלתית בוועדה המיוחדת, אני רוצה להזכיר לכולם, שאני כחברת ועדת כלכלה, ישבתי ביחד עם אנשים נוספים כמובן, 2 בוועדת הכלכלה, על חוקי התקשורת שהשר קרי הביא בתצורה של חוקים פרטיים. זה היה לפני שהוא הצליח להביא את החקיקה הממשלתית. הוא חתך את זה לשיטת הסלאמי, והביא את זה דרך ח"כים שהם בובות על חוט, שהציגו הצעות חוק שאין להם מושג מה המשמעות שלהם,
ויושב ראש הוועדה ביטן בלם לא מעט מהצעות החוק האלה, אני חייבת להגיד גם באומץ רב, לא בגלל הסיבות הלא נכונות, הוא פשוט הבין שאלה היו הצעות חוק לא טובות, לא בשלות, ושהם גם לא יעמדו במבחן בג"ץ, למשל לסגור את התאגיד. וממש עבדנו קשה, הרבה מאוד זמן בוועדת הכלכלה לבלום את החוקים האלה, ולבסוף הגיעה החקיקה הממשלתית, ואני רוצה להזכיר לכולם, שהחקיקה הממשלתית הזאת הייתה אמורה להיות מונחת על שולחן ועדת הכלכלה, בדיוק אותה ועדה שדנה בחקיקות הפרטיות של משרד התקשורת כמעט שנתיים. וועדת הכלכלה, למי שלא יודע, חולשת על פני 16 משרדים ממשלתיים, ביניהם משרד התקשורת. כל הדברים שהיו קשורים בוועדת התקשורת, כולל הוראות שעה ותקנות, ואפילו הטבות לערוץ 14 שהגיעו בוועדת הכלכלה מלא פעמים, הגיעו לשם. כך היה צריך, כך נהוג, כך עושים. ופה, בפליק פלק אחורי, הוקמה ועדה מיוחדת לחוק השידורים. למה היא הוקמה? כי קרי הסתכסך עם ביטן. כי ביטן לא היה היסמן של קרי. ומה לעשות, כשיש לך שר כושל שמביא חוקים כושלים, כשאתה פרלמנטר נכון וטוב, ומבין חקיקה ומבין כנסת, אתה שם לו דגל אדום ואומר, אני לא מקדם את זה ככה. אז קרי עשה שמיניות באוויר כדי שהחקיקה שלו לא תגיע לוועדת הכלכלה, כי הוא פחד מזה. אגב, אם תשאלו אותי היום, אני לא בטוחה שהשר קרי חושב שהוא עשה את ההחלטה הנכונה, יכול מאוד להיות שאם החקיקה הזאת הייתה מגיעה לוועדת הכלכלה, א', היינו רואים תוצאה אחרת לגמרי, וב', כנראה זה היה מסתיים הרבה לפני. בכל זאת, ביטן הוא אחד הפרלמנטרים הכי טובים בכנסת הזאת. אני זוכרת שישבתי בהצבעה בוועדת הכנסת על כך שפותחים ועדה מיוחדת, וישב שם ביטן ונלחם בזה ואמר להם מה אתם עושים, וציטטתי את יושב ראש הקואליציה, אופיר כץ, ציטטתי אותו אומר, מה פתאום, לא תהיה ועדה מיוחדת. ככה הוא אמר לתקשורת, והם חזרו ואמרו שמה פתאום, לא תהיה ועדה מיוחדת, והופ, מעל הראש של ביטן, מעל הראש של כולם, הוקמה הוועדה המיוחדת, בראשות יושבת הראש, גלית דיסטל אטבריאן. היא לא נמצאת כאן עכשיו. אפשר להגיד שהייתה לנו מורכבות ביחסים בינינו בחודשים האחרונים. אין ספק שעשיתי לה חיים מאוד לא קלים בוועדה הזאת, זה בלשון המעטה, שנלחמתי ונאבקתי וזעקתי וצעקתי ולא ויתרתי, והיה לה לא פשוט בכלל, ומנגד היא גם למדה להעריך את העבודה הפרלמנטרית המאוד קשה שחברי האופוזיציה השקיעו בוועדה הזאת, ואפילו אמרה את זה מעל במות שונות. אז במקום הרפורמה המתקדמת שהשר קרי אוהב לקרוא לה, מה קיבלנו בפועל? קיבלנו הפיכה תקשורתית, קיבלנו אנדרלמוסיה חקיקתית, קיבלנו שוק תן וכך על חשבון הציבור, והכל בחסותו של הצער קרי, כמו שאני מכנה אותו. השר אפילו לא מסתיר את זה. הוא הודע כאן במליאה, וגם בוועדה, שהוא נשלח למשימה הזו ישירות על ידי ראש הממשלה. ופה אני רוצה להזכיר לכולנו את תיק 4000, ואת ניגוד העניינים של ראש הממשלה בחוקי תקשורת. על פי הסכם ניגוד העניינים, הוא לא אמור לעסוק, להתערב, להצביע. אני גם רוצה להזכיר שהוא הצביע בוועדת השרים לענייני החקיקה, על מינוי יושבת ראש הרשות השנייה, בניגוד להסדר ניגוד העניינים. וקרי ככה אמר לנו, בהתלהבות רבה, שהוא שלח אותו והוא שם אותו על המשימה, והוא אמר לו, זאת המשימה שלך ואת זה תקדם. וכל זה בניגוד להסכם ניגוד העניינים של ראש הממשלה, ובעניין הזה יהיה מעניין מאוד לראות אם ראש הממשלה יגיע לפה היום להצביע על ההפיכה התקשורתית של השר קרי, כשהוא בניגוד עניינים, ואם הוא יבחר להגיע ולהצביע, אני לא יודעת, אולי הוא יעשה תרגיל ויברח, כמו שהוא עשה לשר הביטחון לפני יומיים, שהוא נכנס ויצא בלי להצביע במחטף, השפיל אותו קצת את שר הביטחון, במיוחד עם הלחיצת יד עם גולדקנופ אחר כך, אבל זה כבר נושא אחר שאולי נרחיב עליו בהמשך. אבל אני רק רוצה להגיד שאם ראש הממשלה יבחר להגיע לכאן, להצביע על החוק הזה, הוא יצטרך לעמוד ולעשות גילוי נאות. זוכרים את הגילוי הנאות מלפני יומיים? אז כן, ראש הממשלה יצטרך לעשות גילוי נאות ולספר לכולם שהוא כרגע עם תיק עומד ותלוי בבית המשפט בנושאים של תקשורת, ולכן הוא לא אמור להתערב בזה. ראש הממשלה סגר באופן אקטיבי, ביחד עם שר התקשורת, דיל עם החרדים כדי שהחוק הזה יעבור.
גם על הדיל הזה דיברתי מעל הבמה הזאת בשלושת הימים האחרונים, והסברתי שלא ברור איך הסיעות החרדיות יוצאות כל כך פרייריות בהסכם הזה, כי בסוף הם לא קיבלו כלום, לא חוק גיוס, לא עריקים, אז על מה אתם מצביעים על החוק הזה, שאתם מחללים בו יותר שבת, וגם מאשרים תכני תועבה שיעלו, וגם על זה אני ארחיב בהמשך. אבל מתי מגיע לרתיחה כל נושא החוק הזה, ממש על הבאזר מה שנקרא, ברגע האחרון של כנסת ישראל לפני הפיזור, החוק האחרון המשמעותי הממשלתי שמגיע למליאה הזאת ולא סתם, מתי בדיוק? בדיוק במקביל לסיום עדותו של נתניהו בתיקי האלפים. מעניין. כדי להעביר את החוק הזה, נשברו כל הכללים. שברתם את הסטטוס קוו החקיקתי, יצרתם מסלול עוקף ומסוכן לייעוץ המשפטי לממשלה, שלא לדבר על הייעוץ המשפטי לכנסת, ובזה אני אגע רבות. מהיום, בחסות הממשלה הזאת, אפשר להעביר חוק ממשלתי, בלי שום אישור של הייעוץ המשפטי, כי מה אכפת לנו שהיועצת המשפטית לממשלה שמה כוכבית על החקיקה הזאת לפני שהיא הונחה בכנסת, וחזרה ואמרה, החוק לא בשל, החוק לא מוכן, לא דנו בכל הפרקים שבחוק, יש פגמים מהותיים בחוק, לא ניתן להניח אותו על שולחנה של הכנסת, וכמובן שהשר קרעי מצפצף על הייעוץ המשפטי לממשלה, ומניח את החוק, ושימו רגע בצד את הנקמה והאובססיה הטוטלית על היועצת המשפטית לממשלה, אני מדברת אך ורק פרוצדורלית, מה צריך לקרות בתהליך חקיקה, בוודאי תהליך חקיקה ממשלתי, איך נכון ותקין לעבוד, ואיזה תקדים מסוכן התהליך הזה יצר בכנסת ישראל, מה שאותי מאוד מדאיג, בטח כשליחת ציבור, ובוודאי גם כאזרחית במדינה. אני, אחרי 7 החודשים האלה, איבדתי אמון. איבדתי אמון בדברים הבסיסיים ביותר שהבית הזה אמור לייצג, ולמרות שאיבדתי אמון, לא הפסקתי להיאבק ולהילחם לרגע, ואני עומדת פה, ועדיין קוראת לכל יושבי הבית הזה, לא לתת את היד להליך הפגום הזה שקרה פה, שיוצר תקדים מסוכן מאוד בכנסת ישראל וגם בממשלה, ואני עדיין יודעת שהממשלה הבאה תתקן את כל העוולות שהממשלה הזאת עשתה, גם בהליכים הפרוצדורליים, ולכן אני עומדת פה, מה שנקרא גאה ובטוחה וסמוכה, שאנחנו לא נאפשר לדברים כאלה לקרות תחת המשמרת שלנו. התעלמתם משורה ארוכה של פגמים ארוכים שעליהם התריעה היועצת המשפטית לכנסת והיועצים המשפטיים של הוועדה. באמת שאני חייבת לציין פה, והכנתי גם תמלול של היועצת המשפטית לכנסת שהגיעה לוועדה פעם אחת בלבד ודיברה בערך 11 דקות. צפיתי בדברים שלה בלופ עשרות פעמים, כן, אולי זה קצת מוזר שאני צופה ביועצת המשפטית לכנסת בלופים, אבל כל פעם מחדש אני נדהמת כשאני רואה את הסרטון הזה מהדברים שהיא הסבירה ואמרה, באמת שהייתה פה שבירת כל הכללים והתנהלות מאוד מאוד יוצאת דופן, ואני רוצה להגיד שהיועצת המשפטית לכנסת ממש ניסתה שוב ושוב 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 לסייע לחקיקה הממשלתית, לרפא את הפגמים, לעבוד על הבעיות שהיו בה כדי לאפשר חקיקה בכנסת. היא ממש נתנה את כל העצות, את כל הדברים שאפשר במעלה הדרך, כדי שיוכלו לרפא את הפגמים, אבל פשוט התעלמו ממה שהיא ביקשה. התעלמו זאת מילה עדינה, בעיניי זה יותר דרסו, ואני רוצה לציין פה את הייעוץ המשפטי לוועדה. אני רוצה להגיד מילה על הצוות המאוד מאוד מיוחד הזה. תראו, לקבל תוך כדי קדנציה של כנסת בשנת בחירות, בשנה האחרונה, בלחץ האדיר שיש בבית הזה, חקיקה ממשלתית של 201 סעיפים, וללמוד אותה בתוך פחות משבוע, 3 יועצים משפטיים שהם חברים בוועדות אחרות שיש להם תפקידים אחרים, ומהרגע להרגע צריכים ללמוד חוק שאני, היה לי המון זמן ללמוד אותו לפני, כי הכרתי את החוקים הפרטיים והכרתי את החקיקה שניסחו עוד בממשלה הקודמת, באמת שאני מורידה את הכובע, איך הם בכלל עשו את זה, ובוודאי מה שהם עשו ב7 החודשים האחרונים. תראו, לא תמיד הסכמנו. היו לי חילוקי דעות עם הייעוץ המשפטי, אבל כיבדתי אותם ב1,000,000%. הם עבדו מאוד קשה, מסביב לשעון, בנסיבות מאוד לא פשוטות, עם הרבה מאוד אחריות בוועדות אחרות שהם חברים בהם. הם הגיעו לפה בפגרה לימי דיונים שלמים, הם הגיעו לפה תחת איום טילים איראנים, הם עשו עבודה מדהימה, בחגים, בפסח, באמת היה כאן, היו כל מיני אירועים
אין ספור אירועים ששלחו לנו רגע לפני שבת, הנה, קחו 60 עמודים, 90 עמודים, כל מיני דוגמאות כאלה שאילצו את הייעוץ המשפטי לעבוד מסביב לשעון ובתנאים מאוד מאוד לא פשוטים. והם עשו את זה כמיטב יכולתם, והתעמקו ולמדו את החוק מצוין, וזה תוך כדי שהתאמרו בהם לא מעט בוועדה הזאת, ואני אגע בזה גם. אבל אני רוצה להודות להם על העבודה המאוד מאוד מאומצת שלהם, ולהגיד להם שגם אם לא הסכמנו, וזה בסדר גמור שלא הסכמנו, זה מהות הדמוקרטיה, ולא תמיד אנחנו צריכים להסכים, אבל תמיד צריך לכבד את הייעוץ המשפטי, גם ברמה האישית, בצורה שבה אנחנו מתנהלים ומתנהגים כלפיהם, וגם ברמה המקצועית. אני מכבדת, כמו שאני מכבדת את בית המשפט, אני מכבדת גם את הייעוץ המשפטי, ואני רוצה להודות להם מכאן. אז התעלמתם משורה ארוכה של פגמים חמורים שעליהם התריעה היועצת המשפטית לכנסת והייעוץ המשפטי לוועדה שחזר ואמר על הרבה מאוד פגמים במהלך הדרך. ראינו את שר התקשורת עומד פה ב-14 ביולי ומתגאה ללא בושה, שימו לב, שהוא הפך את הייעוץ המשפטי להערת שוליים. ככה הוא כינה את הייעוץ המשפטי, הערת שוליים. אין לי מה להגיד חוץ how disrespectful, כאילו באמת, כל כך, העיקר לשבת בוועדה ופתאום לזרוק ולהגיד להם, תודה רבה לייעוץ המשפטי. לא, אתה לא באמת מתכוון לזה. אל תשקר. אתה דרסת אותם ורמסת אותם והאשמת אותם, וקראת לפטר את היועצת המשפטית לכנסת ברגע שהיא לא הסכימה עם דבריך. ואמרת, אתה ויושבת ראש הוועדה, לפרוטוקול בוועדה יש לי את כל הציטוטים, שוב ושוב, שצריך לפטר אותם, שאם הם היו יועצים בשוק הפרטי, היו מפטרים אותם, שצריך להחליף אותם, שצריך להביא עוד ייעוץ משפטי. ככה הם אמרו ליועצים. הם קראו להם יועצים פוליטיים, יועצים שחברו לאופוזיציה. באמת שזה התחתית של התחתית. אני מעולם לא נתקלתי בדבר כזה בכנסת ישראל, מעולם. ובאמת שכאב לי בלב לראות את זה לנגד עיניי. ומה שאמר פה השר קרעי במליאה באמת מסכם את הכל. הוא הפך אותם להערת שוליים, הוא רוצה לדרוס אותם, להשמיד אותם, להוריד אותם. הוא גם אמר בוועדה שהחוק הראשון שהם ירצו להעביר בממשלה הבאה זה הכפפת הייעוץ המשפטי לכל משרד. זאת אומרת, השר יבחר איזה יועץ משפטי יש לו. זאת אומרת, הוא יבחר יסמן, הוא יבחר את מי שיעשה מה שאומרים לו. לא, זה לא התפקיד של יועץ משפטי. התפקיד של יועץ משפטי זה כמובן להיות ייעוץ משפטי לממשלה, זה להיות שומרי סף, וזה גם לפרש ולייעץ בנושא החוק. זה התפקיד שלהם. הם לא אמורים להיות בצד כלשהו, הם אמורים להיות אנשי מקצוע שמפרשים ומייעצים לתהליך החקיקה. אבל יש פה איזה בלבול מערכות. הוא עמד כאן, השר קרעי, וקרא לזה אירוע מכונן. הוא התפאר שמעולם לא הגיע חוק ממשלתי לקריאה שנייה ושלישית עם כוכבית כזו של חוסר הסכמה. בזה הוא התפאר, שהחוק הונח בכנסת עם כוכבית. במקום להתבייש שהחוק הונח בכנסת עם כוכבית, שבאו ואמרו לו, החוק לא טוב, החוק לא בשל, יש בחוק פגמים מהותיים. הוא מתגאה בזה. במקום להתבייש שהחוק שלו מנוגד לעמדת הייעוץ המשפטי, השר קרעי אמר שזו לא בושה, אלא כתר לראשו. כך אמר השר קרעי. כתר לראשו. היפוך מוחלט של מה שהמקום הזה אמור לייצג. של מה שחקיקה אמורה לעשות. בסוף, מה התפקיד שלנו? אנחנו שליחי ציבור. אנחנו צריכים לחשוב ולעשות למען אזרחי ישראל. כל מהות החקיקה פה היא לעשות למען אזרחי ישראל. ובא השר עם חקיקה פגומה, חקיקה רעה, חקיקה לא טובה, והוא מתהדר בזה שזה כתר לראשו. הוא התגאה שהוא פרץ את החומה ושהחוק הזה עובר על אפם וחמתם של שומרי הסף שלנו. כי הרי איזה קמפיין יהיה לשר קרעי בפריימריז, ואיזה קמפיין יהיה לליכוד במערכת הבחירות הקרובות, אם לא קמפיין הבג"ץ והדיפ סטייט. אמרתי את זה מזמן בוועדה. הוא רוצה להאשים את הייעוץ המשפטי בהכל. אז השר קרעי אמר לעצמו, מה אני יכול לעשות? יש פה שתי אופציות. אחת, החוק הזה יעבור, איזה יופי, אני אבוא לבוחרים שלי ואני אגיד, תראו איזה רפורמה הבאתי, לא משנה שהרפורמה, אני אגיע לזה ואתם תבינו עד כמה היא גרועה,
כמה הוא רוקן אותה מכל התוכן וההבטחות שהוא סיפר, כמה היא באמת חקיקה מזעזעת, ואין לי ספק שהיא תגיע בקרוב מאוד לבג"ץ. אבל כל המהות של החקיקה הזאת, היא בעצם לדרוס את התקשורת החופשית במדינת ישראל. והשר קרעי אמר, אוקיי, אם הרפורמה תעבור, אז אני אבוא לבוחרים שלי ואני אגיד, תראו מה הבאתי לכם. מלא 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 הטבות לערוץ הליטוף הביתי, ערוץ 14, מלא מלא, מיליונים של מיליונים. ואם החקיקה תגיע לבג"ץ, ואם החקיקה תיפסל בבג"ץ, חגיגה, איזה קמפיין הדיפ סטייט, זה הכל בג"ץ, ובג"ץ לא אפשר לנו לחוקק, ובג"ץ הרס לנו את הכל. הקמפיין כבר מונח לפנינו. אבל תשאלו את עצמכם, בקדנציה הזאת של שר התקשורת, איזה הישג הוא הביא? מה הביא השר קרעי? אפילו שיחות הטלפון שלי בכביש ירושלים תל אביב מתנתקות 3 פעמים בדרך. אפילו קליטה הוא לא סידר לאזרחי ישראל. אז חקיקה, אז הישג, אז משהו שיעזור לעם ישראל בתחום התקשורת, זה לא. אבל הטבות לערוצי הליטוף הביתי, לבעלי ההון, למקורבים לשלטון, לאלה שיגידו רק דברים טובים, לאלה שיהיו הפודל של הממשלה, ולא כלב השמירה של הדמוקרטיה, זה כן. את זה השר קרעי מביא לנו ביתר סט. הכל קורה בחקיקה פגומה, רשלנית, ובלי עבודת מטה רצינית. עכשיו, ישבתי בוועדה הזאת ואמרתי את זה הרבה מאוד פעמים. אני באה מעולמות ההייטק. בעולמות ההייטק, כל דבר שאתה מביא, כרוך בתוכנית עבודה, כרוך בתשתית כלכלית. אתה בודק, אתה רואה, אתה עושה מודלים כלכליים, אתה בודק התכנות, אתה לא זז סנטימטר בלי זה. אבל השר קרעי לא הציג לנו נתונים, למרות שביקשנו וביקשנו וביקשנו ודרשנו, שום נתון לא הוצג בפנינו, וכל החלטה וסעיף בחוק הזה משפיע בעשרות אם לא מאות מיליונים על גופי התקשורת במדינת ישראל, וככה מקבלים החלטות כאילו זה כלום. ככה בדיוק מרסקים את התקשורת החופשית בסנקציות כלכליות, ככה מרסקים תקשורת חופשית שאין לה שום ודאות שוק, שאין לה שום תשתית כלכלית שעליה היא יכולה להתבסס, ואני כמחוקקת לא הסכמתי לתת לזה יד. בלי נתונים כלכליים אני לא מוכנה להכריע שום דבר. לא כשמדובר פה בגורלות של גופי השידור במדינת ישראל, שזה לב ליבה של הדמוקרטיה. זה לא סוכר בסופר. כל כך הרבה פעמים ישבו שם רשות התחרות, ישבה שם רשות ההסדרה, וניסינו להסביר, אי אפשר להשוות את זה לתחרות בין סופרמרקטים. אלה גופי תקשורת, זה חדשות, זה התחומים הכי רגישים במדינת ישראל, זה מהות וליבת הדמוקרטיה. בואו נדבר רגע על מה קרה בוועדה עצמה. לאורחים שהגיעו במליאה, שלום, ברוכים הבאים קודם כל, שלום לכם. אני מדברת כרגע על חוק השידורים, זה חקיקה ממשלתית שהשר קרעי מביא היום לקריאה שנייה ושלישית. אני מהמתנגדות הגדולות ביותר לחקיקה הזאת, זאת חקיקה שתשתלט על התקשורת החופשית במדינת ישראל, ולמעשה תיתן הטבות רגולטוריות מאוד גדולות למקורבים לשלטון, לערוצים שמלטפים את השלטון, לבעלי הון שמקורבים לממשלה, ואני מסבירה פה למה אני מתנגדת לחוק ומה כל הבעיות בחוק הזה. בואו נדבר רגע על מה שקרה בוועדת התקשורת עצמה. הצגה של איש אחד שמבזה את הכנסת, שמבזה את הפרדת הרשויות. כאמור, השר מייצג את הממשלה, הרשות המבצעת. פה אנחנו נמצאים ברשות המחוקקת. הפרדת רשויות היא חלק מהותי בדמוקרטיה שלנו. בתהליך הזה בא השר, התיישב בוועדה ולא זז משם, כל הדיונים. עכשיו יש כאלה שיגידו, איזה יופי, השר משקיע, הוא מגיע לדיוני הוועדה, אכפת לו מהחקיקה הממשלתית שהוא הניח על שולחן הכנסת. לא כך היה הדבר בוועדה הזאת. פה מדובר על כמעט 500 שעות, שאת רוב רובם השר קרעי ישב בוועדה. הוא לא ישב שם סתם. הוא ישב שם כי הוא רצה לנהל את הוועדה. הוא לא רק רצה, הוא ניהל אותה בפועל. הוא רצה להשתלט עליה. כל כך הרבה פעמים, הוא פשוט השתלט עליה בפועל. ישבה שם יושבת ראש הוועדה, גלית דיסטל אטבריאן, והוא או לחש באוזנה, או ממש בגלוי מולנו. תתקדמי, תחתכי, אל תעשי ככה, תעשי ככה. כל הזמן ניהל אותה. ולפעמים כשהיא הייתה צריכה לקבל החלטות, היא גם פנתה אליו ושאלה מה לעשות. וכל פעם היינו צריכים להגיד לה, גברתי היושבת ראש, את מחליטה,
אנחנו המחוקקים, החוק בידינו על שולחן הכנסת, הוא כבר לא בממשלה. התפקיד של ועדות הכנסת הוא לפקח על עבודת הממשלה. אנחנו לא הפודלים של הממשלה, אנחנו אמורים לפקח ולטייב את החוק. ופה היה היפוך תפקידים מוחלט. הוא פשוט השתלט על הוועדה לחלוטין. עד כדי כך שבאחד מהדיוני ההסתייגויות שבהם מצביעים חברי הוועדה, הוא ביקש להצביע, שר. אני לא אשכח לעולם את המבט של הייעוץ המשפטי לוועדה, כשהוא בא אליהם עם הבקשה הזאת, איך נשמטה להם הלסת ונפתחו להם העיניים, הוא רצה להצביע בוועדה. לא, לא, לא. ככה זה לא עובד בדמוקרטיה, ככה זה לא עובד בהפרדת רשויות. אתה שר, אתה לא חבר ועדה, אתה לא יכול להצביע, אדוני. אבל השר קרי אוהב לקבוע כללים משל עצמו. חריגה קיצונית מכל כללי המשחק הדמוקרטיים. הוא הפקיע בפועל את הסמכויות של ועדת הכלכלה. הוא העביר את החוק לוועדה מיוחדת בדיוק מהסיבה הזאת. הוא רצה לשלוט בתהליך החקיקה, הוא ידע שבוועדת הכלכלה אצל ביטן זה לא יקרה, אבל פה הייתה לו קרקע פוריה להשתלטות טוטלית. השר בעצמו ניסח את הצעת החוק, בעצמו, ישב וכתב אותה, לא מעט פעמים תוך כדי הוועדה, ישב וניסח אותה. וגם תוך כדי תנועה, ויותר מזה, הוא ניסח את פיצול החוק. עכשיו אני רק אסביר למי שלא מבין, מה זה פיצול חוק? פיצול חוק זה שאתה לוקח חקיקה ומחליט לקחת ממנה חלק מסוים, לפצל אותו, ולהפוך אותו לחוק בפני עצמו. זה חוק שאמור לעמוד בפני עצמו. התהליך הזה אמור לקרות בכנסת, כי החקיקה הונחה על שולחנה של הכנסת. מי שאמור לפצל את החוק היא הכנסת. אגב, בדיוק כפי שעשה יושב ראש ועדת החוקה, שמחה רוטמן, לפני אולי שבוע זה היה, עם פיצול היועמ"שית. הוא פיצל את החוק. כמובן שאני מתנגדת גם לחוק הזה ולכל התהליך שקרה שם, אבל לפחות שמחה רוטמן הוא זה שפיצל את החוק. פה השר פיצל את החוק, בניגוד לעמדת היועצת המשפטית לכנסת. וזה הגיע לשיא, כשהשר בעצמו ניסח את ההסתייגויות עבור חברי הכנסת של הקואליציה. אני לא יכולה שלא לגחך, איפה נשמע דבר כזה? השר ניסח הסתייגויות, נתן אותם לחברי קואליציה בוועדה ואמר תגישו את ההסתייגויות האלה. הוא לא הביא את זה בתיקונים משלו, הוא לא תיקן את הנוסח, הוא שלח שליחים מהקואליציה כדי להביא הסתייגויות לחוק. איפה נשמע דבר כזה? ראינו איך אפילו בדיוני ההסתייגויות ישב השר בוועדה, שזה באמת מה לשר ולדיוני ההסתייגויות? למה שהוא יישב שם? הוא רצה לפקח מקרוב, הוא רצה לראות שחברי הקואליציה לא ממרים את פיו, הוא רצה לראות שמי שמנהל את הדיון, יושב ראש הוועדה, בין אם זה המחליף או הקבועה, בקצב, ושאם צריך ללחוש באוזנם, הוא יעשה את זה. והוא כמובן ישב שם גם אז. פעם אחת הגדיל השר לבוא לאחד מדיוני ההסתייגויות וביקש דברי פתיחה, ולמה הוא הגיע? הוא הגיע כדי לקרוא לי באופן אישי משרוקית הכלבים של הפרקליטות. גם על זה דיברתי פה במליאה. השר קרי בטוח שחברת הכנסת שלי טל מירון מיש עתיד שולטת בפרקליטות. היא שורקת והם באים. לא, נתחיל מזה שהביטוי עצמו הוא ביטוי, מה להגיד, די מבזה ולא מתאים, בטח לא לשר בישראל. אבל בשביל זה הוא בא לוועדה, הוא בא להגיד לי שאני שרקתי לפרקליטות והם באים. אתם יודעים למה שרקתי לפרקליטות לטענתו? כי אמרתי לשר בפניו, אני בין היחידים שפשוט אומרים לו בפניו את מה שהם חושבים, ללא חשש וללא מורא, אמרתי לו שזה מבחינתי תיק 5,000. כך אמרתי. אמרתי לו שהוא עוד יחקר על החקיקה הזאת, שהיא חקיקה שנותנת טובות הנאה לגופי תקשורת ולבעלי הון שמקורבים אליו, שהוא ביחסים איתם של אין דרך אחרת להגדיר את זה אלא שוחד. ולא פחדתי להגיד לו את זה, אז הוא כנראה קצת כעס שאני אומרת לו את האמת בפניו, אז הוא בא להגיד שאני משרוקית הכלבים של הפרקליטות. מה שקרה בחקיקה הזאת זה שהתוצאה שמובאת לפניכם היא רשלנית,
היא נעשתה בחוסר מקצועיות, היא נעשתה בחיפזון אחרי הפיצול, תוך כדי דיונים, כל פעם עוד תוספת ועוד שינוי ועוד, והשר תוך כדי דיונים מנסח בעצמו, הייעוץ המשפטי לא יכל בכלל לעסוק בזה, כי איך הם יגיעו לזה. והחוק הזה נועד אך ורק כדי לרצות אינטרסים פוליטיים צרים, על חשבון ההסדרה המקצועית שהשוק הזה זקוק לה. המהלך המופקר הזה יוביל לפגיעה כלכלית ואנושה בשחקני השוק, וזאת כוונתו המדויקת. לעזור לערוצים שהוא חפץ בעיקרם, והם חפצים בעיקרו, ולדרוס ולהשמיד, ממש ככה, את הערוצים שמבקרים את השלטון. ואני רוצה להזכיר לכולם שלפני כמה שבועות, בלי בושה, ממש בלי בושה, השר קרי צילם סרטון. ומה רואים בסרטון של השר קרי? רואים לוגויים של ערוץ 12, של ערוץ 13, של הארץ, של גלץ, של התאגיד נדמה לי, שהוא מסלק אותם ככה כמו יתושים, את הלוגויים, ואז הוא לוקח את הדפים שלו, ושימו לב, הוא מוחץ אותם כמו חרקים, כמו ג'וקים. כך עשה השר קרי בסרטון שהוא פרסם לציבור. זאת אומרת, אם עד אותה נקודת זמן הוא ניסה להסתיר בוועדה שמדובר באיזה חקיקה ממשלתית, וזה יפתח את השוק, וזה יעשה כל מיני דברים טובים, והרפורמה, הכוח עובר לצרכן, וכל מיני הבטחות ריקות מתוכן, בסרטון הזה הוא הבהיר היטב מה הכוונות האמיתיות שלו, והכוונות האמיתיות שלו זה למחוץ את ערוצי התקשורת כמו ג'וקים, זה לסגור אותם, זה להזיק להם, זה למחוץ אותם. זה בדיוק מה שהשר קרי רוצה, והוא כבר לא מסתיר את זה. מי שישלם את המחיר, כמו תמיד, זה בסוף הצרכן הישראלי, האזרח הישראלי, שהולך לקבל פה טוב ובואו בשוק התקשורת. כדי להבין את גודל הפרסה שהייתה לנו בחצי שנה האחרונה, מספיק להסתכל על המכתב שקרה ממש ביומיים האחרונים שבועיים האחרונים עם כל הנושא של הפלונטר החרדי, של היישומון הממשלתי, של עידן פלוס, אני כבר נאמתי על זה רבות, אבל כדי למי שלא עוקב ולא יודע מה קרה פה, הסיעות החרדיות איימו שהם לא יצביעו בעד החוק הזה, בגלל שהיישומון הממשלתי שמוקם בחקיקה הוא מחלל את השבת, והוא מאפשר תכני תועבה על גבי היישומון הממשלתי. השר קרי עשה יישומון ממשלתי, שינוי בחוק, הבאנו את זה להצבעה פה במליאה, להוריד את פרק היישומון, הוא הוריד את הפרק. אני רוצה להזכיר שהשר קרי כיתת רגליו והלך בעצמו לרב יוסף, לביתו, לשכנע אותו. אגב, מעניין מאוד מי לקח אותו לרב יוסף הביתה. אני רק אגיד בזהירות רבה שמדובר בעיתונאי מאוד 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 דומיננטי ובולט מערוץ הליטוף הביתי, שככל הנראה לקח אותו לשם, שזה בפני עצמו חקירה פלילית אחרת, אבל מרוב חקירות צריך להעביר את ישיבות הממשלה ללהב 433, אני לא יודעת איפה מתחילות החקירות ואיפה הן מסתיימות, זאת הנורמה שהממשלה הזאת מביאה לנו. אז כדי לרצות את השותפים החרדיים, פתחנו את החוק מחדש, הורדנו את פרק היישומון הממשלתי, אבל מה קרה בפועל, חברים? בפועל תקראו את הסעיפים בחוק, פשוט צריך להסתכל. בחוק הזה, במקום שיהיה שני ערוצים על גבי עידן פלוס, מה שיש היום, ערוץ 12 וערוץ 13, הורידו את היישומון הממשלתי, אבל השר קרי במחטף, בהיחווה, תוך כדי דיוני הוועדה, לא בנוסח השר, אלא בלי שהסיעות האלה יודעות, הכניס עוד סעיף בדלת האחורית, ומה כתוב בסעיף הזה? שעוד כל הערוצים הקטנים יהיו חייבים לעלות על גבי עידן פלוס ולשדר שם. זה אומר, ערוץ 14 והעלה טבעי וערוץ 9 ועוד אולי עוד ערוצים. אז במקום ששני ערוצים יחללו שבת, 10 ערוצים יחללו שבת. זה הפחתת חילול השבת שהשר קרי מביא בקומבינה שהוא עשה עכשיו עם החרדים, ואני קוראת להם שוב, אני יודעת שיהדות התורה מתכננים להימנע היום, באמת שאני מנסה להבין את דרי וסיעת ש"ס, למה הם נותנים ידם לחילול שבת מרובה יותר ממה שהיה קודם, והאם הם מאמינים בחילול שבת בניגוד לעמדת יהדות התורה, וזו שאלה שצריך להבין, למה דרי וסיעת ש"ס תומכת בדבר הזה, ואני עוד מעט אגע גם בנושא של תועבה, שבחוק הזה יהיה אפשר להעלות תועבה חופשי, על גבי הפלטפורמות. הפלטפורמות הם גופים מסחריים כלכליים, מה שמעניין אותם זה רווח כלכלי, ומחר בבוקר תהיה התכנות לקנות את ערוץ פלייבוי, כי זה מביא להם רייטינג וכסף, אולי הם יעשו את זה, אף אחד לא מבטיח לנו שלא.
והחוק הזה מאפשר את זה. אז כמובן החזרנו את עידן פלוס המיושן, יהיה יותר חילול שבת, יהיה תכני תועבה, הכל בדיל המאוד מוזר שנרקם פה עם הסיעות החרדיות. אגב, הסיעות החרדיות יצאו, סליחה על המילה, אבל פרייריות, כי הם לא קיבלו לא חוק גיוס, ולא עריקים, ולא הביאו שום בשורה לציבור שלהם, רק כישלונות במהלך הקדנציה הזאת, ובכל זאת הם יצביעו על החוק הזה שמחלל שבת. והתוצאה של הרשלנות הזאת, של מה שהכניסו לנו עכשיו בחוק ברגע האחרון, זה שנוצרה פרצה משפטית מדהימה, לא פחות, שבה המגבלות הישנות פשוט לא חלות על ההגדרות החדשות. ולמה הריצה והלחץ והעמוק הזה? כי עיקרי הרפורמה, ההפיכה שאני קוראת לה, נועדו להיכנס לתוקפן באופן מיידי, רגע לפני בחירות, שינויים דרמטיים בשוק התקשורת במדינת ישראל. מה זה שוק תקשורת? מה הם ערוצי חדשות? בסוף מדובר על השפעה על דעת קהל. וברגע המכונן הזה, כמה חודשים לפני בחירות, מביא השר קרי את הרפורמה הזאת, שחלקים מהותיים ממנה נכנסים לתוקפה מיד, אני אגיע לזה. המטרה כמובן לייצר השפעה פוליטית אדירה על מערכות החדשות לטובת שוק שידורים שקרי וביבי חפצים בעיקרם. הם נותנים אישור מיידי לפלטפורמות. פלטפורמות זה אותם חברות כבלים שמשדרות על גביהן את כל הערוצים, לשדר פרסומות מסחריות בפעם הראשונה. וגם יוכלו להקים ערוצי חדשות. עכשיו בואו נזכר רגע. זוכרים את פטריק דריי? זוכרים את בעל ההון? זוכרים את השם הזה שהיה הרבה בעיתונות בחודשים האחרונים? אותו איש הוא גם בעלים של פלטפורמה, וגם בעלים של ערוץ i24, מה שנקרא בעלות צולבת, ופתאום בחוק הזה כל הקלפים מסתדרים. הוא יוכל להעלות את ערוץ i24 על גבי הפלטפורמה של עצמו. הוא יוכל לשדר פרסומות ולהרוויח על זה כסף. טובת הנאה לא רעה בכלל לבעל הון שמקורב לשלטון. אני רוצה גם להזכיר שקרי וביבי מאוד מאוד רצו שאדון דריי ירכוש את רשת 13. מאוד מאוד רצו. אבל לא עלה הדבר. לצערם, אסף רפפורט מההייטקיסטים נתן הצעה יותר טובה והוא בעסקת רכישה של רשת 13. מה עשו ביבי וקרי? שעכשיו העסקת חלומותיהם לא קרתה, כי הרי תחשבו גם ערוץ 14 וגם i24, ואחר כך אולי רשת 13, השתלטות לא רעה על הערוצים במדינת ישראל, נגמור את ערוץ 12, נטיל עליהם סנקציות כלכליות, נחנוק אותם, נגמור אותם, והופ, אנחנו שולטים בכל התקשורת המיינסטרימית הישראלית, זה דיל לא רע בכלל. מה עשה השר קרי וביבי כשהם הבינו שעסקת רשת לא הולכת לצאת לפועל עם פטריק דריי? הם אמרו, אנחנו נסנדל את העסקה של רשת 13. איך נעשה את זה? אנחנו נדאג שמועצת הרשות השנייה, שהיא הרגולטור במדינת ישראל שאחראי לפקח על העסקאות האלה, לא יאשר את העסקה הזאת. איך נעשה את זה? נדאג שחברי מועצת הרשות השנייה יתפטרו מתפקידם, אלה שעכשיו, השר שלח את ראש המטה שלו, בטח קראתם בעיתונות, כמו במאפיה סיציליאנית, לאיים עליהם ולהגיד להם, תתפטרו מתפקידכם על מנת שלא יהיה קוורום לאישור עסקת רשת 13. תראו מה מונח לפנינו. ואחר כך שואלים אותי, למה אני קוראת לזה תיק 5000? מדהים, מאפיה, בחסות הממשלה, בראש הממשלה. ובית המשפט הנכבד חזר ואמר לאותם חברי מועצה שהתפטרו באורח פלא, ממש במקרה אחד אחרי השני באותו יום, ממש במקרה כך יצא, נא תצהירו לבית המשפט, למה התפטרתם ואיך זה קרה, והופ, בפליק פלק אחורי, הם הודו שראש מטה השר ביקש מהם להתפטר. הודו. ובג"ץ הוציא צו ביניים, לעצור את התהליך הזה, הוא הבין שמדובר פה בהליך פלילי של ממש, אין לי משהו אחר להגיד, ואז כמובן השר קרי, שקמפיין הדיפ סטייט והבג"ץ שלו, זה חלומו הרטוב, אמר שלא צריך לציית לפסיקות בג"ץ. משבר חוקתי, וולקאם. עכשיו, למה השר קרי שם את עצמו בפרונט של הדבר, תשאלו? הוא מאוד רוצה להיות זה שמוביל את הקמפיין האנטי-בג"צי, כי זה טוב לו בפריימריז.
כי זה טוב לבייס, כי הם אוהבים לשמוע את זה. אז אני אשים את עצמי בפרונט, ואני אתנגד לכל דבר שבג"ץ אומר. בחוק הזה מבטלים באופן מיידי את חובת ההפרדה המבנית בין חברות החדשות לגופי השידור. רק תבינו שביטול ההפרדה המבנית זה אומר שבעלי הון שהם בעלים של ערוצים יוכלו להשפיע על התכנים שאתם מקבלים בחדשות. לא תהיה יותר הפרדה, כמו שאתם רואים למשל בקשת וברשת. בעלי ההון יוכלו ללחוץ על חברות החדשות שהם תחתם, מה לשדר ומה לא לשדר. עכשיו תחשבו שנחשפת איזו שחיתות גדולה, או שעוולה גדולה שנעשית לציבור, ובעל ההון מקושר לדבר הזה, והוא אומר, אני לא רוצה שישדרו את זה, אז הוא אומר להם, אל תשדרו את זה, זה ככה פשוט. אלה חדשות מהימנות, זו אתיקה עיתונאית, זה מקצוענות, זה מה שהחוק הזה מביא לנו. אני גם רוצה להזכיר, שזה לגמרי חשיפה של מערכות החדשות שלנו לאינטרסים זרים, פוליטיים ועסקיים. הדובדבן בקצפת, גופים כמו הפלטפורמות שהזכרתי, כמו ערוצים מסוימים, יוכלו לשדר תעמולת בחירות בתשלום, ללא שום מנגנון פיקוח של הרשות השנייה. אפילו לא נגעתי בזה, שבפיצול החוק שמונח לפנינו, אין אפילו פרק אכיפה. ככה זה גרוע החוק הזה. ועכשיו הגענו לערוץ הבית, ערוץ הליטוף הביתי, ערוץ 14, שאני אף פעם לא חוששת להגיד את דעותיי. אגב, מעולם לא אמרתי שצריך לסגור אותו. כן אמרתי שכל הערוצים במדינת ישראל צריכים לעמוד לפי חוק. אם אתה ערוץ מורשת, אתה אמור לשדר מורשת. אם אתה ערוץ חדשות, אתה אמור להיות רשום כערוץ חדשות. ומה שחל על ערוץ אחר, צריך לחול גם עליך. כולם שווים בפני החוק. זה מה שכן אמרתי. והערוץ הזה מקבל פה בחקיקה הזאת חליפת חקיקה מטורפת, שנתפרה בדיוק למידותיו. אפילו ביומיים האחרונים שפתחנו את החוק בוועדה, איך קרא לי השר משרוקית הכלבים, מישהו שרק לו, ותוך כדי הדיון הוא רץ, וניסח בזמן אמת עוד סעיף של הטבה לערוץ 14. הוא חושב שאנחנו לא שמים לב, אולי הוא מניח שאנחנו לא מספיק חרוצים, אבל מה לעשות שהוא נפל על חברת כנסת, שלא מרפה לרגע כמו דוברמן. מה לעשות שזה המצב? מה לעשות שהיא חובבת שבתות שבהם היא יושבת וקוראת את החוק הזה, ואת הסעיפים שלו שוב ושוב, וקוראת ניירות עמדה ומעמיקה ושואלת שאלות, מה לעשות שנפלת על ח"כית כזאת? בטח, אני בטוחה שהוא אומר, איך זה נפל עליי הדבר הזה, דווקא היא מכולם נפלה על הוועדה שלי, נפלה על החוק שלי. מה לעשות, השר קרי כך יצא? האמת שזה לא כך יצא, אני בחרתי בזה. עשיתי תואר ראשון בתקשורת, הייתי דוברת חיל אוויר. אני מבינה מהי תקשורת חופשית במדינה דמוקרטית. אני מבינה מהי תקשורת לא חופשית במדינה שכבר לא תהיה דמוקרטית, ולכן המלחמה שלי הזאת היא ממש ציפור נפשי. אני מבינה מה על הכף. אני מבינה מה התפקיד של תקשורת במדינה חופשית. ולכן אני נאבקת ונלחמת על זה בכל כוחי, ואני לא אפסיק גם היום וגם אחרי, שאני מקווה שהחוק הזה לא יעבור, אבל אם כן, אני אמשיך להילחם בו. אז בואו נדבר על ההטבות לערוץ 14. קודם כל, מבטלים להם את החובה החוקית להשקיע מעל 50 מיליון שקלים בהקמת חברת חדשות רשמית, ככה הורידו להם את זה בחוק, מה שעשו חברות החדשות האחרות, פה כבר לא קיים, לא צריך. שזה כמובן משליך על האיכות של החדשות, על הרמה, ברגע שאין את החובה הזאת, חפלפ. מבטלים את חובת המעבר של המערכות לירושלים. כל האולפנים מחויבים להיות בירושלים, פה כבר לא. למה? כדי שערוץ 14 לא ישלם מיליונים להעביר את האולפנים שלהם לירושלים. כל זה כדי להוות פתרון עוקף לכנסות שהרשות השנייה הטילה על ערוץ 14 בגלל ההפרה הזאת. ואני רוצה להזכיר שבחוק הזה מבטלים דה פקטו את רישיונות השידור הרגילים, ומורידים מערוץ 14 את מחויבות התוכן והשידורים כפי שהיו עד היום. בסוף, מה זה אומר? מורידים את המגבלות על אכיפת אתיקה של שידורים אסורים כמו הסתה. ההכנסות של ערוץ 14 זה נושא בפני עצמו. לפי החוק היום, כל ערוץ זעיר במדינת ישראל יכול להיות עד מחזור של 80 מיליון שקלים. ברגע שעברת את הרף, אתה מחויב, כמו ערוצים אחרים, לרגולציות של מדינת ישראל, כמו שהן חלות היום על קשת ורשת. מה קרה בחוק הזה? שינו את הכל,
כדי שערוץ 14 לא יחשב ערוץ רגיל ויהיה מחויב בהקלות, בחובות רגולטוריות. ככה עשו שמיניות באוויר. עכשיו, מה לעשות שוב? הקרצייה התורנית שיושבת על השר ויושבת על הדברים, יודעת שעד ה-31 למרץ כל שנה צריך להגיש דוח לרשות השנייה על הכנסות הערוצים הזעירים. ואני פונה לרשות השנייה במכתב, פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ושואלת מה עם ההכנסות של הערוצים הזעירים. ושימו לב מה אני מגלה. ערוץ 14 אפילו לא דיווח להם. הוא עיכב, הוא ביקש הערכות, וגם אחרי שהוא קיבל את הערכה, הוא לא דיווח לרשות השנייה על הכנסות. למה הוא לא דיווח? למה הוא לא דיווח? ערוץ שמתהדר בשלטי חוצות באיילון, שהוא הערוץ השני בגודלו ברייטינג במדינת ישראל, ככל הנראה הוא כבר לא ערוץ זעיר. אבל הוא רוצה להתחמק מהחובות הרגולטוריות של מיליונים על מיליונים שהוא צריך לשלם. אז הוא לא מדווח, והוא אומר לעצמו, תכף חוק השידורים של קרי יעבור, ויסדרו לי את העניינים, והנה השר קרי מביא לנו ממש עכשיו רטרואקטיבית פטור לדבר הזה, והופ, סידרנו עוד הטבה לערוץ 14. אבל לרשות השנייה לא הייתה ברירה, כי הדוברמן ישבה עליהם, והוציאה מכתבים, ופנתה למפכ"ל, ופנתה אליהם, ואמרה להם, אם אתם לא תטפלו בזה, אני אטפל גם בזה שאתם לא עומדים בחוק. והם הוציאו להם כנס של 75,000 שקלים. אז בחוק הזה, כדי להציל אותם מהפיקוח, הפכו את כל הערוצים לזעירים. פתאום קשת 12, שכל הזמן אומרים מונופול, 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 הוא ערוץ זעיר בחקיקה הזאת, הגיוני. ובתוך זה נתנו ל-14 פטור ששווה עשרות מיליוני שקלים. עוד אחד. ערוץ 14 היה אמור לשלם בשנת 2026 11 מיליון שקלים על רישיון, אבל השר הביא מהר תקנות בדלת האחורית, והם משלמים פחות מ1,000,000 שקל. עוד הטבה של מיליונים על מיליונים על מיליונים. ואז מגיע שוק המדרוג, רייטינג. החוק מאפשר לפלטפורמות לפרסם נתוני ממירים פתוחים, שקריים, כאילו הם נתוני צפייה. אני רק אגיד לכם שרק תדעו, כי ישבו ועדת המדרוג בוועדה, והסבירו לנו את השיטה והכל, אין מדינה דמוקרטית בעולם, אין, שיש לה שיטה אחרת למדידת רייטינג. אין, לא קיים. רק בסין, רוסיה והונגריה. שנראה לי שאני לא צריכה להרחיב את הדיבור למה אנחנו לא רוצים להיות כמוהם. אבל פה רק שתדעו שכשאתם הולכים לישון בלילה ומחבים את הטלוויזיה, אם השארתם את הממיר דולק ולא קיביתם את הממיר, לא את הטלוויזיה, את הממיר, הוא ממשיך לשדר. אז הנתונים שהוא דורש כנתוני אמת, הם לא נתוני אמת. אני לא ארחיב כי יש לי דברים יותר חשובים להתעסק בהם. כמובן שהמטרה היא להקים מנגנון מדידה אלטרנטיבי מטעם הממשלה, שיזרים לערוץ 14 כספי לפ"ם, הרבה מעבר לנתח השוק הריאלי של היום, לפי החוק, לפ"ם מוגבל בכמה כסף הוא יכול לפרסם לפי נתוני רייטינג. בחוק הזה הכל נפרץ. למה? אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בממשלה הזאת, הפרסום בערוץ 14 של לפ"ם עלה ב100%. הפתעה, סופרייז, כך יצא, במקרה. בחוק הזה זה נפרץ לחלוטין, הם יוכלו להשקיע כמה שהם רוצים. עוד הטבה. כמובן שכמו שאמרתי, בעלי ההון מקבלים הטבות משלהם, שידורים של ערוצי ברודקאסט הגדולים בחינם, שוב פעם, אבל מי לא? מי כן יקבל כסף? מי חובת העברה בחינם לא חלה עליו בחוק הזה? תנחשו, לא תאמינו, גם ערוץ 14. הוועדה גם פתרה חלק מהפלטפורמות מחובת העברת נתוני צפייה לערוצים שבבעלותה. מתנה על גבי מתנה, ואין שום פיקוח של הרשות השנייה. אבל מה עם הצרכן הישראלי? אני רוצה להזכיר. מה קרה לבשורות הגדולות שבשמם השר יצא לדרך? הכל שקר אחד גדול. הכוח לא עובר לצרכן, הכוח עבר לממשלה. הצרכן בחוק הזה לא מקבל שום דבר ממה שהשר הבטיח. הוא הבטיח שעל גבי עידן פלוס יהיה הרבה מאוד ערוצים בחינם. הוא הבטיח לחיילים, הוא הבטיח שידורי ספורט בחינם, אבל הוא הוריד את פרק היישומון. אז כל הדבר הזה נפל, כל ההבטחות שלו לצרכנים פשוט נפלו, פשוט שקר. אין שום תמריץ בחוק הזה לכניסה של שחקנים חדשים לשוק, אלא רק הטבות לספציפיות למקורבים ולמי שהשר קרי וראש הממשלה רוצים. ואני חוזרת ואומרת, לא לשכוח את הנושא של חילול השבת, שבנוסח שמונח לפניכם הוא מרבה חילול שבת, הוא לא מפחית אותו, והוא מאפשר שידורי תועבה,
ויוכלו לשדר גם פורנוגרפיה בשבת, גם חילול שבת וגם תועבה. השר קרעי מוליך את כולם שולל, והחוק הזה נשען אך ורק על המונח הפלילי של תועבה בחוק העונשין. המשמעות היא, אין שום התייחסות לפורנוגרפיה, לתוכן מיני או לפגיעה ברגשות הציבור, אלא רק מה שמוגדר פלילי כמו זנות, שזה נורא והיום, ותחשבו על ההשלכות של מה אתם תראו בטלוויזיה. היועצת המשפטי של הוועדה, נעמה מנחמי, אמרה מפורשות בוועדה, אני מצטטת, זה לא מונע הצגה של פורנו, ועדיין תמכתם. היא אמרה את זה לפרוטוקול. אם אזרח שומר מסורת, או בכלל אזרח יתקל בתוכן מיני או מבזה דת, לא יהיה לו למי לפנות. כי נציב פניות הציבור של המועצה בוטל. לא צריך אותו. הורדנו אותו בחוק הזה. ביום שאחרי החוק הזה אין כללים, אין אכיפה, לאזרח אין שום כתובת לפנות אליה. מכרתם את רגשות הדת בשביל פוליטיקה. החוק הזה מקים מועצה שהיא רגולטור פוליטי מובהק. זה היה אולי אחד הדברים הכי קשים שנלחמנו עליו בתחילת הדרך. ועדת האיתור של המועצה תשלט על ידי מנכ"ל המשרד, שזה משרת אמון. הרגולטור החדש מחובר בוורידים לשר, שזה הדבר הכי גרוע שיכול להיות בשוק שידורים. הרגולטור צריך להיות מקצועי, נטול פניות, נטול קשר לפוליטיקאים, נטול השפעות של הפוליטיקאים, ופה עשו בדיוק את ההפך, זה בניגוד מוחלט לכל היגיון דמוקרטי שהוא. למועצה הפוליטית הזאת ניתן כוח חסר תקדים, סמכויות תחרותיות לדרוש מידע בלתי מוגבל מגופי תקשורת. יהיה אפשר פה לחסל ערוצים ממש. הם יוכלו להתערב בהסכמים מסחרים בין גופי שידור, לקבוע מחירים, אפילו להתערב באופן מדידת הרייטינג. במקום להפחית רגולציה, כפל רגולציה. הקימו מועצה חדשה, אבל השאירו את הרשות השנייה על הראש של הערוצים המסחריים. הם השמיטו את פרק האכיפה בחוק הזה, והעיצומים הכספיים אשר רוקן מתוכן את חובת ההשקעה בתוכן ישראלי ובפלטפורמות כמו נטפליקס. היוצרים. כמה סיבובים עשו עליהם בחוק הזה, החזיקו אותם כבני ערובה, אמרו להם תתמכו בחוק, נביא לכם את הרגולציה על ענקיות התקשורת מחול, ונחשו מה קרה. זה ירד מהחוק, למרות שפעמיים בוועדת שרים לחקיקה, השרים הצביעו על נוסח שאומר שתהיה רגולציה על ענקיות התקשורת מחול, הוציאו אותם מהחוק. היוצרים נדפקו עוד פעם. אל תטעו, באמת, אם מדברים על יצירה ישראלית מקורית, הבטיחו להם ערים וגבעות, הבטיחו שישמרו עליהם, בפועל שום דבר. חובות ההשקעה ירדו, והיצירה נפגעת שוב. מכרתם את הפרנסה של אלפי יוצרים, שחקנים, עובדי תעשייה. חבל, באמת חבל. כל זה קורה בתוך אווירה מסוכנת מאוד, אווירה של אלימות כנגד עיתונאים שהופך לדבר שבשגרה. גם על זה נעמתי ודיברתי. לבנה שמנפצת את חדשות 12, לבנה שמנפצת את מערכת הארץ, גרפיטי, איומים על עיתונאים שמפחדים ללכת ברחובות. השר קרעי רוצה להקים ועדה שתפקח על הדלפות לעיתונאים. באמת, לאן הגענו? איפה אנחנו נמצאים? אני מרגישה שאנחנו ברוסיה ולא במדינת ישראל. שר תקשורת שיושב מולי ושואל אותי, מה קשור אליי האלימות נגד עיתונאים? ככה הוא שואל אותי, מה זה קשור אליי? ואני אומרת לו, אתה שר התקשורת של מדינת ישראל. בטח שאתה קשור. אתה צריך לגנות אלימות כנגד עיתונאים, לא משנה מאיזה צד של המפיים. אתה צריך לפעול להגן עליהם, אתה צריך להרים טלפון לשר לביטחון פנים ולהגיד לו, ביטחון לאומי ולהגיד לו, תגן על העיתונאים, תגנו את זה כממשלה, במקום זה קמפיין מתוזמר כנגד התקשורת החופשית במדינת ישראל, של שרים, של ראש הממשלה בסרטון כמו רופא שמרפא את המחלה, של שרים שפותחים קרנות לתביעות כנגד ערוץ במדינת ישראל, שרים שקוראים לערוצים שלנו אל-ג'זירה ואל-מנאר וערוצי תבלה, הסתה מכוונת של הממשלה שמחלחלת לרחובות, ואז אנחנו רואים אלימות כנגד כלי תקשורת ועיתונאים, וזה עלול להסתיים ברצח. ואמרתי את זה וביקשתי ממנו לגנות, והוא מסרב, הוא שואל אותי מה אני קשור לזה. כל זה קורה תוך כדי המתקפה הכוללת,
גם בחוק השידורים, גם על התאגיד, גם על גל"צ, הכל חלק ממערך כולל, כי אם התקשורת, אם אתה לא שולט בה, אז מה היא שווה? אתה רוצה פודל שילטף את השלטון כל היום, לא כלב שמירה של הדמוקרטיה, שזה התפקיד של תקשורת חופשית במדינת ישראל. ומכאן אני רוצה לקרוא לעיתונאים במדינת ישראל ולהגיד להם, אל תפחדו ואל תחששו, ותרימו ראש גבוה, אתם תחת מתקפה נוראית ובזויה, אבל אנחנו נמשיך להיאבק על הזכויות שלכם, כי אתם שומרים על הדמוקרטיה שלנו, ואתם שומרים על המדינה שלנו מפני שחיתות ומפני עוולות, והתפקיד שלכם כן הוא לבקר את השלטון והממשלה, וגם אותנו, חברי הכנסת והפוליטיקאים. אין בי פחד, כי מי שלא עושה משהו פלילי, ומישהו ישר, ומישהו שליח ציבור אמיתי, אין לו ממה לפחד. אין לו ממה לפחד. אני לא מפחדת מהתקשורת, כי אין לי מה להסתיר. רק מי שיש לו מה להסתיר, רוצה לשלוט בתקשורת. ולכן אני קוראת לכם להרים ראש ולהישאר חזקים, ואני מבטיחה לכם, שגם אם החוק הזה יעבור פה היום, אנחנו נילחם בו בבג"ץ. אני הגשתי בג"ץ, יחד עם חברי יוראי להב הרצנו. אנחנו נילחם בזה בבג"ץ. אנחנו נילחם בזה פה בממשלה הבאה שתבוא ממש בקרוב. אנחנו נתקן את כל הדברים שכתובים בחוק הזה, ונביא הסדרה לשוק התקשורת כמו שהיא צריכה להיות. עניינית, מקצועית, רצינית ולא פוליטית. וכן, צריך להסדיר את שוק התקשורת במדינת ישראל, אבל לא ככה. לא ככה. לא בדריסה, לא בחוסר מקצועיות, לא ברשלנות, לא בפוליטיקה שמכניסים לתוך גופי שידור. אל תשכחו שהשיטה היא לנסות לפרק את שומרי הסף שלנו מכל הכיוונים. פעם זה דרך מערכת המשפט, פעם זה דרך התקשורת החופשית, כן, גם אתם שומרי הסף שלנו. ומה שראינו בוועדה מבחינה פרוצדורלית, אי אפשר, באמת, נשארו לי 3 דקות, זה רחוק מלהספיק, אבל גם בזה עוסק הבג"ץ שלי. בכך שעיקרון ההשתתפות שלנו נמנע מאיתנו פעם אחר פעם אחר פעם. נזרקנו מהוועדה אין ספור פעמים ב3 קריאות ברצף. בלי לתת לנו זמן כמו שאמורים לתקן. עברנו התאמרות בוועדה הזאת. שלחו יועצת לצוטט לטלפון שלי בוועדה הזאת. הקריאו את הודעות הוואטסאפ שלי בוועדה הזאת לפרוטוקול. כאילו אנחנו ברוסיה. כאילו אני צריכה לבקש רשות להתכתב בוואטסאפ עם אנשים. כאילו אני צריכה לשאול את יושבת ראש הוועדה מה בסדר ומה לא בסדר. כאילו זה הגיוני שיועצים מצוטטים לי לטלפון. איזה בושה, איזה תת רמה. אבל זה לא ירפא את ידינו, אני מבטיחה לכם. אנחנו נמשיך להילחם ולהיאבק בלי סוף. גם הייעוץ המשפטי לממשלה שעבר התאמרות לא פשוטה בוועדה הזאת, אנחנו נחזיר את הנרמול הנורמלי של איך מתייחסים לצוות ייעוץ משפטי, גם אם אנחנו מסכימים איתם וגם אם לא. ואני מבטיחה לכם שדילים מלוכלכים פוליטיים, כמו שראינו בהקשר החוק הזה, לא יקרה אצלנו. ואצלנו שרים לא ירמסו את הרשות המחוקקת ולא ישתלטו על ועדות. ולא ניתן הטובות הנאה למקורבים לשלטון, נתייחס לכולם בכבוד כמו שצריך. לא תהיה חקיקה פרסונלית, תהיה חקיקה מקצועית, אמיתית, רצינית. לא יקרה. לסיכום, אני רוצה להגיד משהו גם לצוות הוועדה, למנהלת הוועדה, לייעוץ המשפטי, תודה רבה על כל מה שעשיתם, תודה על הסבלנות שלכם, עברתם שם חודשים לא פשוטים בכלל, עמדתם בזה בגבורה, עובדי הכנסת, כל מי שהיה חלק מזה, הצוות שלי שכבר הודיתי לו בהתחלה. אני רוצה להודות לשותפים שלי, לאיתן גינצבורג, לאפרת רייטן, ליבגני סובה ולמירב בן ארי, שותפים מדהימים, עשינו את הדרך הזאת ביחד, בשיתוף פעולה אופוזיציוני שלא ראיתי כמותו בכנסת, 7 חודשים של עבודה מדהימה ביחד, מתואמת, באמת שהיינו כמקשה אחת, אני מאוד גאה במאבק הזה שלנו ביחד. אני רוצה להגיד תודה לחברה האזרחית ולכל האנשים שישבו מסביב לשולחן ונאבקו
ואמרו את כל הדברים שהיה צריך, עזרו לנו, העמיקו בחוק, הגישו ניירות עמדה ולא ויתרו לרגע, שעות ארוכות. באמת יש הרבה מאוד ארגונים, אני מקווה שאני לא אשכח, זולת והצלחה ולובי 99 והמכון הישראלי לדמוקרטיה. בכל זאת נשאר לך עוד 30 שניות. נכון, ומועצת העיתונות ואידאה ופרופסור אוזנאי וכל כך הרבה אנשים מופלאים וטובים שהיו חלק מהתהליך הזה, ואני רוצה להודות לכם מקרב לב, אתם גם שומרי סף. אתם גם חלק מהתיקון, ואני יודעת שבממשלה הבאה אנחנו נביא חקיקה ראויה וכמו שצריך, בעזרתכם ממש. תודה גם לסיעה שלי שתמכה, תודה לכל הצוות שליווה אותי, גם צוות הסיעה וגם מנהלת הסיעה שלנו נטע וקורל ודנה, וכל מי שהיה, שיף, רועי שיף ויאיר זיוון, וכל האנשים שעמדו לצידי ועזרו לי בתהליך הזה של 7 חודשים מטורפים לחלוטין. מעט מאוד שעות שינה, מעט מאוד שעות בבית. אגב, היום זה היום הולדת 20 של הבת הבכורה שלי. מזל שהיא קצינה טוב. בצה"ל. תודה רבה. זה מרגש. נכון, אני רוצה למסור לה מזל טוב, ואני רוצה להתנצל בפניה. אנחנו מצטרפים. שאני שוב לא אהיה בבית, וכנראה לא אוכל לחגוג איתה היום, אבל אני מקווה שאני אפצה אותה, ולהגיד תודה לבנות שלי, שהן לא פחות חזית באירוע הזה, כי הן מאמינות בשליחות שלי, ושילמו מחיר לא פשוט בכלל. אז תודה רבה. התיקון מעבר לפינה. עוד רגע, אנחנו שם, אנחנו מתקנים. תודה רבה. תודה רבה לחברת הכנסת שלי טל מירון. אני רק אגיד לפני שאני יורדת, שהמסר המרכזי בדבר הזה זה כל מה שאמרתי כל הזמן. תיק 5000. ראש הממשלה והשר קרעי להוריד את זה בבקשה. עוד יחקרו.